את מעל הטבע. אין פה איזה מהלך בסיפור. אומר רש"י, חוץ מהפסוק הזה, הפסוק הזה הקדוש ברוך הוא אומר לכנסת ישראל, הוא אומר לה, עכשיו חודש האביב, התאנה חדה פגיע, ניצנים נראו בארץ, כל הזמיר הגיע, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, זה הזמן הכי טוב לך לצאת. נוח, יש עצים טובים, יש פרחים, יש כל התור נשמע בארצנו, הניצנים נתנו ריח, כל הדברים האלה, עכשיו זה הזמן, תענוג. עכשיו עושים טיולים, הולכים לצפון, הולכים לדרום, ים המלח, פתחו את הסגר, אפשר ללכת לאן שרוצים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. שיוכלו ללכת לבחור. אז פתחו את המשק, פתחו הכל, עסקים כרגיל. אבל האמת היא זה בחשבון שבורא העולם. האביב הגיע. זה זמן של תענוג לצאת לדרך, זה זמן טוב, מוכשר לצאת לדרך. את הזמיר הגיע שהעופות נותנות זמר. כן, כל התור נשמע בארצנו, התאנה חדה פגיע. זה כל הדברים האלה אומר הרש"י, זה לשון פיתוי, כדרך שבחור מרצה את ארוסתו ללכת איתו. כך אמר, כך עשה לי דודי. וזה לא מובן, מה זה שייך לשיר השירים? מהלך של דברים. הרי אמרנו שיר השירים זה קודש קודשים. הכל פה במשל ונמשל. מה זה קשור פתאום מהלך של יציאה, של יציאת מצרים? אתם יודעים, קודש הקודשים זה כמו בית קודש הקודשים. שם אין מהלך. הכל שם מעל הטבע. אי אפשר להיכנס לשם בכלל. אתה לא, אין לך שם גישה. רק נותנים לכהן גדול תפילה קצרה להיכנס פעם אחת בשנה. אותו דבר גם שיר השירים. איך הכניסו פה את הפסוק הזה, שזה פסוק של מהלך? זה צריך לדעת. אומר הרמב"ן שבפרשה שלנו, קדש לי כל בכור, התחדשו הרבה דינים. והוא מביא הלכה שאנחנו לא נוהגים אותה היום, אבל הוא אומר שזה הלכה למעשה. אומר הרמב"ן שיזכרו את היום ואת החודש שהיה אביב. אנחנו זוכרים את החודש שהיה אביב? מה לנו ולזכור את זה? תזכרו שזה היה חודש האביב. באמת, אנחנו לא עושים את זה היום. אבל אומר הרמב"ן שזה עיקר החודש הזה לכם. תזכרו, וקדש לי, תזכרו, זכור את היום אשר עשית, שרוציתי לך מצרים. אומר הרמב"ן, תלמד מפה הלכה לזכור את חודש האביב. שזה היה בחודש האביב. מה זה קשור? מה זה קשור אלינו? אומר הרמב"ן, למה? וטעם שימנו אותו שהוא יהיה החודש הראשון, חודש ניסן, חודש, שהוא יהיה חודש האביב, הוא לא אומר ניסן, חודש האביב, שזה יהיה החודש הראשון שממנו ימנו את כל החודשים האחרים. לפי הרמב"ן, ככה התורה אומרת, בחודש השלישי אחד. מה זה חודש השלישי? לראשון. מה החודש הראשון? זכר ליציאת מצרים. שכל החודשים באים מאותו חודש. שכל החודשים מזכירים לנו את חודש האביב, שהוא תחילת גאולתנו. לפי הרמב"ן, כל התורה שהיא מצווה על החודשים, שהוא יהיה הראשון לחודשים, שכל החודשים יזכירו לנו את הגאולה. אתם יודעים, כל המצוות בתורה, תפילין, שבת, הכל, זכר ליציאת מצרים. אומר הרמב"ן שגם יזכרו בכל החודשים את החודש הראשון שהוא היה תחילת גאולתנו. באמת, אומר הרב, ולמה אנחנו לא עושים את זה היום באמת? אומר הרב, בגלל שכאשר גלינו לבבל, כאשר חזרנו מבבל, אז נתנו לנו להגיד את השמות של החודשים כמו שאנחנו מכירים אותם היום. ניסן, אייר, סיוון. אומר הרב שזה חודשים בשמות של פרסיים. ניסון, איור. זה הכל סודות תורה, כן? אבל הרמב"ן אומר, למה אנחנו לא אומרים החודש הראשון, החודש השני? למה אנחנו אומרים ניסן, אייר, סיוון? בגלל שחזרנו מגלות בבל, אז כבר אנחנו, אין לנו את המצווה הזאת של החודשים להזכיר. ראשון, שני לראשון לגאולה. ומה העניין? באמת הגמרא
הגמרא אומרת את זה, הפסוק אומר, ולא יאמר חי השם אשר העלנו ממצרים, אלא חי השם אשר העלנו מארץ צפון. ואנחנו לא מזכירים את עניין של יציאת מצרים, כמו בקשת הרמב"ן, אלא אחרי בבל יצא מאיתנו איזה משהו, ואנחנו מזכירים רק את מה שעלינו מארץ צפון. ואז אנחנו קוראים לחודשים ניסן, אייר, סיוון. כבר אין לנו את מה שהרמב"ן דיבר. באמת, צריכים להבין פה מה הולך פה. מה הרמב"ן אומר, מה העניין? יש לנו גם דין, לא מזכירים יציאת מצרים בלילות. עד שדרשה בן זומה, מחלוקת אם זה מזכירים בלילות או מזכירים לילות משיח. בואו נלמד קצת הסוגיה, זו סוגיה מאוד יפה. אתם יודעים, אנחנו עכשיו נמצאים לקראת אוטוטו חג הפסח, מתקרב ובא, ואנחנו כבר נמצאים בתוך התהליך, ואנחנו צריכים לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, מה הולך להיות. מה אנחנו צריכים, איזה הרגשים יש לנו לעבור את החג הזה. מה רוצים? בסדר, ליל הסדר, סיפור יציאת מצרים. אבל מה הרגש? מה אנחנו תופסים פה? אתם יודעים, אותו לילה שבכיתם בכייה שחינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. יום תשעה באב תמיד יוצא ביום פסח. מתי שיוצא פסח, יוצא תשעה באב. כצאתי ממצרים, כך כצאתי מירושלים. הפייטן, כל השיר שלו, הולך בהקבלה בין יציאת מצרים, במקום הכי גבוה, לבין המקום הכי שפל. העלייה הכי גבוהה אלא למקום הכי שפל. למה הוא משווה ביניהם? אומר המהר"ל, תדע לך שיציאת מצרים מצד עצמה הייתה כולה ניסים ונפלאות, ודבר שהוא ניסים ונפלאות אין לו ביטול. אין ביטול בעולם לדבר שהוא נס. אין איזה ביטול. תראו, אדם שקרה לו נס בחיים, הוא תמיד יזכור אותו. למה? זה מחוץ לדרכי הטבע. דבר שמחוץ לדרכי הטבע, הבן אדם אף פעם לא שוכח. תמיד הוא זוכר את זה. תמיד. לכן אומר הרמב"ן, תמיד צריך לזכור את הניסים. אסור לתת להם לשכוח. זה, אתם יודעים, נס, כנס על הגבעה, נס למלשון דגל. נתת לך נס להתנוסס. דגל, זה זיכרון. ניסה, גבוה, בעבור נסות אתכם בא אלוקים, אומרים המפרשים, לרומם אתכם, להרים אתכם למעלה. נס זה דבר גבוה, הוא עומד בפני עצמו. דבר שעומד בפני עצמו, לא נשכח. אתם יודעים, יש מילה שקוראים לה שכיח. מה זה שכיח? שכיח, הפירוש של זה, זה מצוי, נכון? לא שכיח, שכיח זה מצוי, מה הכוונה? דבר שהוא מצוי, הוא בעולם, הוא במערכת הטבע, הוא נשכח. הוא לא נזכר. שוכחים אותו מהר, אנשים שוכחים מהר. מה הם שוכחים? דברים שהם שכיחים. דברים שהם בתוך הטבע, אדם הטבע שלו, או לשכוח. נגיד היה פורים, אני לא יכול לשכוח את פורים, למה? יום פורים זה יום של ניסים. יום פורים, אתה שותה, אתה באורות, אתה מרגיש את היום, אתה מרגיש את האור של בורא עולם, אתה מרגיש מעין עולם הבא. אי אפשר לשכוח דבר כזה. גם אם יעבור חצי שנה, אתה לא יכול לשכוח את זה. מי שמונח בזה כמובן. לא כולם מונחים, יש כאלה לא מונחים בכלום. אתם יודעים, אדם יש לו דברים, שתי דברים שהוא לא יכול לשכוח לעולם. את תשכח אישה עולם, רכב היא מתנה. אדם לא שוכח את עצמו, ואדם לא שוכח שהוא צריך לנשום. זה שתי דברים. אבל כל השאר, אדם יכול לשכוח. למה? אם זה שכיח אצלו, אם זה לא נכנס אצלו בצורה של נס, בצורה של נס, פה היה לי נס, פה היה לי נס, פה היה לי נס. כמה ניסים יש לנו בשנה? כמה ניסים יש לך כל שנה? כמה ניסים יש לך כל חודש? כמה ניסים שלך כל יום? נס אתה זוכר, אבל דבר שהוא לא נס אתה שוכח. זה ההבדל בין שכוח לזכור. נס הוא מבליט, מושך את העין, לא נשכח. זה לא שכיח. נס, זכר עשה ללפני אותיו.
קדוש ברוך הוא, דבר שהוא נס, עושים לזה זכר. חודש ניסן נקרא כך על שם שכל החודש הזה זה נס אחד גדול, זה ניסים. ניסן משום ניסים, זה חודש של ההנהגה ניסית. אתם יודעים, מה זה נס? אדם שעושים איתו חסד, הוא לא מגיע לו. פתאום בא לך מישהו, אומר לך, שמה, כך עכשיו תווה קנייה ב5,000 שקל. ברמי לוי. וואלה, אתה הולך, קונה סטייקים, בשר, עופות, איזה דגים. לא תכננו לך את זה. אה? זה נקרא נס. זה חסד. נס זה תמיד חסדים. שאדם זוכה לחסדים מאיתו יתברך, אתם יודעים, גם אומרים לך מקובלים, שכל העמי א' ניסן עד מתן תורה זה 72 יום. עד סוף ימי המילואים בערך. 72 יום, גימטריה חסד. זה שם אב, שם של הערה מלמעלה. חסדים, ניסים. הדבר שהוא הכי, אתם יודעים, מהו הדבר שהכי משכיח לנו את הדברים? אה? הרב אילן, מה הכי משכיח לך את החיים, את הניסים, את זה? הזמן. הזמן. הזמן שעובר. הזמן עובר. נו, היה פורים. היה פורים לפני שבועיים. נו, עבר, נגמר. די, עבר. מה? הלאה. משיך הלאה. הזמן גורם לך לשכוח את הכל. כל דבר יש סוף, כל דבר יש התיישנות. הזמן ממשיך. אתם יודעים, מכיר יהודי בן 97. הוא מכיר את כל הדור הקודם. מה זה הדור הקודם? דור לפני 70 שנה. כל החכמים שהיו אז, לפני 70 שנה, הלך ביניהם. כל המשפחה שלו, כולם כבר נפטרו, כולם נעלמו, אפילו ילדים של האחים שלו כבר נפטרו. והוא מכיר דורות קודמי קודמים. חי פה. הוא צלול, יכול לשמוע ממנו סיפורים מול הרי חיימוב, הרב אמינוב, על הרב עובדיה, הוא כאילו גדל איתו והוא כמעט אותו גיל. הדור הקודם, ממש הדור הקודם, עוד לפני שהתחילה הציונות. היה עובד במקשר, למה זה מקשר? אנחנו לא יודעים מה זה בכלל. תבין, תראה מה זה. אבל מה, אתה מרגיש, מה, התיישן, הכל ישן, הכל נשכח, הכל זהו. אין לו עם מי לדבר היום. אין לו עם מי לדבר. אתם יודעים, שלמה המלך אומר, לכל זמן ולכל עת. יש שתי דברים, יש זמן ויש עת. זמן זה דברים שמוכנים, מזומנים, אבל הכל בעולם הזה. או משך הזמן. אתם יודעים, אדם חי בעולם 70 שנה, תוך עברו לו החיים בשנייה. למה? הזמן, משך הזמן. יש דבר שנקרא עת. עת, לכל דבר יש עת, יש כף ח' עיתים. עת, עת זה דבר שקורה עכשיו, וזה לא קשור לזמן. כל הכף ח' עיתים זה דברים שקרו בעולם, שלמה המלך אומר אותם. דברים חשובים שקורים, שהם יוצאים מהזמן. מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות? עכשיו, אם הגיעה העת, זה הגאולה של עם ישראל. זה לא קשור לזמן. זה כבר קשור למערכת הניסים. המערכת היותר, המעל הטבע. לכל זמן, לכל עת, יש חפץ לשם. חפץ זה נקודה. ארץ חפץ. כל החפצים של שמיים, כל דבר הם זה עת. בניית המשכן, זה עת של זמן. כל דבר, יציאת מצרים, זה ההתחלה של השיא של הניסים. כל הדברים קורים בעולם בזמן, אבל יש זמן של עת, שהעת הזה הוא מעבר לזמן. מעבר לזמן. אתם יודעים, כל דבר שהתגלה לנו כנס, הדבר הזה הוא מחוץ למערכת הזמן. הוא נותן לנו להישאר, הוא תמיד פה, הוא נשאר פה. יציאת מצרים, היא לעולם לא עזבה אותנו. היא נמצאת פה. מי משכיח לנו אותה? הזמן. אנחנו מתיישנים. אנחנו נמצאים במערכת הזמן,
אנחנו משכיחים מעצמנו אותה, אבל היא דבר שנמצא קבוע. קבוע, תמיד. הניסים נבראו במערכת של בריאה שהיא אתם יודעים, אם היינו מצרפים את ביאת הארץ ליציאת מצרים, גם ביאת הארץ לא הייתה מתבטלת מאיתנו לעולם. כמו שניסי יציאת מצרים לא התבטלו מעולם, כך ביאת הארץ לא הייתה מתבטלת. אם אותו דור של יוצא מצרים היה נכנס לארץ, אבל בגלל שלא אותו דור נכנס לארץ, יש דור יוצא מצרים, יש דור הבאים לארץ, זה דור אחר. דור אחר, הנהגה אחרת, ארץ ישראל היא כבר דבר שיכול להתבטל. לכן גלינו לבבל. כי זה לא נמצא אצלנו בתור נס. אומר המהר"ל, שלמה המרגלים חטאו? למה? בגלל שהם חיו במציאות של ניסים. הם חיו במציאות של הנהגה של יציאת מצרים, שכל ההנהגה הזאת זה נס אחד גדול. הם חיו את זה, הם היו שם. אומר המהר"ל, והנהגת ארץ ישראל, אומר המהר"ל, זה ברכה טבעית, זה הנהגה טבעית. זה הנהגה של העולם הזה. עכשיו בן אדם שחי במציאות של מעל הטבע, הוא פתאום צריך לרדת למציאות של עולם הזה. את זה, הם גינו את זה המרגלים, לא יכולו לסבול את זה. אני מבין אותם, בצדק. אחרי שאתה מונהג בהנהגה כזאת של הכל מעל הטבע, הכל אין זמן, הכל זה בהנהגה ניסית, הכל מרימים אותך למעלה. אני זוכר אולי איזה 5-6-7 ניסים שקרו לי בחיים. איזה הנהגה, איזה עולם. הנהגה של נס. זה עכשיו מניסן, זה הנהגה של ניסים. מישהו נורמלי, אבל מישהו לא נורמלי, איך הוא יקבל את ההנהגה של ניסים? איך הוא יקבל את החסד? אומר הרמב"ן, אתם יודעים, אדם רוצה זיווג, אדם רוצה פרנסה, אדם רוצה לחיות בהנהגה שמעל הטבע. מה, זיווג זה לא מעל הטבע? זה לא נס? אדם מכיר את זאת, פתאום היא לא רוצה, פתאום היא כן רוצה, פתאום ההוא כן, ההוא לא, פתאום הכל פה נס אחד גדול. הקדוש ברוך הוא מזווק לך את הזיווגים, אתה חושב שאתה פועל, אתה חושב שאתה מביא פרנסה, הקדוש ברוך הוא מביא לך פרנסה. הכל, המציאות של עם ישראל, בגלל שנולדנו בהנהגה ניסית, נולדנו בתוך זה, אנחנו חיים ככה. והתפקיד שלנו, אומר הרמב"ן, התפקיד של עם ישראל, מצוות רבות, אומר הרמב"ן, פה תראו מה הוא כותב, כולם מכירים את זה, אבל יש פה כמה דברים שלא אומרים. אומר רמב"ן, אומר רמב"ן, ונעתיק הדבר אל בנינו ובני בניהם ובני לדור האחרון, והחמיר מאוד בעניין הזה, כמו שיחייב כרת באכילת חמץ ובעזיבת הפסח, ויצריך שנכתוב כל מה שנראה אלינו באותות וממופתים על ידינו ועל בנינו, ולכתוב אותו על פתחי הבתים במזוזות, שנזכיר בפינו בוקר וערב, כמו שאמרו אמת ויציב דאורייתא, למען תזכור יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. כל הקונה מזוזה בזוז אחד, קובע אותו בדלת, נתכוון על חידוש העולם שבורא עולם בראת העולם, אז הוא כבר זוכר. אומר הרמב"ן, כל הדברים אלינו שנעשה תמיד זיכרון ואות לאשר ראו עינינו. אומר רמב"ן, תדע לך, אתה צריך לזכור את כל הזמן ליציאת מצרים, כי אתה שוכח, היא פה נמצאת. בשביל שאתה תחיה בהנהגה הזאת, אתה צריך לזכור את זה כל הזמן. וכמובן את המצוות וכל הניסים, המצוות שנאמין באלוקנו ונודה אליו, ומן הניסים הגדולים, זה מה שקוראים כולם, והמפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים, שהם יסוד התורה. מהו יסוד התורה? התורה, אומר פה דברים קשים, שמי שלא מאמין בזה אינו חלק בתורה, משה רבנו, שמקרנו שכולם ניסים, אין בהם טבע, ומנהגו של עולם. אין טבע. המציאות של הקדוש ברוך הוא שהוא רצה שהמרגלים ייכנסו לארץ, שהם יחיו בתוך הנהגה רגילה, אבל הם תמיד יחיו עם ההנהגה הניסית.
כי זה לא התבטא לעולם. אנחנו צריכים להכניס את העולם הזה, לארגן את העולם הזה למציאות של למעלה. על ידי סחירות, על ידי סחירה שאנחנו זוכים. הנס תמיד פה, רק אנחנו שוכחים אותו. אנחנו צריכים לזכור אותו. זה מה שלא עשו טוב המרגלים. כי זה הרצון השם. אתם יודעים, אומרת הגמרא, שבאחד באדר, זה מה? לא, זה באחד באחד בניסן, סליחה. באחד באדר, ראש השנה לרגלים. אומרת הגמרא, הרי זה לא באחד, זה ב... למכין הרגלים. שואלת הגמרא, אבל זה לא רגל אחד בניסן. איזה רגל יש באחד בניסן? זה ראש חודש ניסן, אין רגל. אומרת הגמרא לסוגיית בלטה אחר. אחד שנדר נדר להקריב קורבן בית המקדש, ואתם יודעים, יש נדר, יש לו שנה לקיים את זה. אז תדע לך, השנה מתחילה ממתי? לא בתשרי, בחג האסיף. ראש השנה לרגלים, השנה מתחילה מהרגלים. תראו איזה יופי. שנה זה עניין של לשכוח. נכון אמרנו? שנה בן אדם משכיחה, שנה שונה. זה משכיח מאיתנו את המציאות של הנס, את המעל הטבע השנה. אומרת הגמרא פה, תדע לך, א' בניסן. הראש שלה זה הרגלים. השנה הולכת אחרי הרגלים. תדע לך, השנה השונה הזה הוא מיוחס לרגלים, הוא צמוד לרגלים. מה מוליך אותו? הרגלים, הנס. הרגלים מובילים אותו. זהו נס. כל השנה נוסעת עם הרגלים אבל. כל השנה. אנחנו כל הזמן שוכחים את המציאות שלנו. כל הזמן. יש לנו את הבעיה שאנחנו שוכחים מאין באת, לאן אתה הולך. אנחנו שומעים את זה רק בהזכרות, בדרשות של הנפטרים, של שעומדים שם בהספד. דע מאין באת, לאן אתה הולך. מה אנחנו שוכחים? אנחנו שוכחים פה את המציאות של ניסים. את המציאות של אנחנו חיים בכלל מעל הטבע. הטבע פה זה כלום, מה זה הטבע? אדם פה במערכת הטבעית, מה הוא עושה? הוא רוצה לקנות בית. מה אתה רוצה לקנות בית? משעמם לך? כל החיים שלך עכשיו לקנות בית. מילא יש לך כסף, יש לך אפשרות, יש לך עבודה טובה, יש לך התחלה. זה העיקר. התורה אומרת, לבני בית, עשה אישה, עניינים, לפני... אפשר לקנות בית היום. נעתיד לבוא, בזאת השם, לכל אחד בית, וילה, הכל. אתה צריך לחיות בזיכרון של הנס. הנס פה כל הזמן. אם אתה מחובר לנס, למציאות של מעל הטבע, גם יתנהגו איתך מעל הטבע. כל החיים שלך יהיו מעל הטבע. אתם יודעים, עכשיו אבריחים חכים לקמחא דפסחא. הם שלחו להוא, שלחו לזה, שלחו להוא. עכשיו יושבים, אף אחד עוד לא התקשר אליהם. עכשיו מה הם יודעים? אחד שהוא חי בלי... שהוא לא חי עם הנס, ממציאות המעל הטבעית. אז הוא אומר, שמה, מה אני אעשה? מתקשר להוא מה קורה, מתקשר להוא מה קורה, מתקשר לזה. אבל כמה שאתה יותר מחובר ליציאת מצרים, לנס, למציאות שהיא נמצאת פה כל הזמן. העולם לא יכול להשכיח את המציאות הזאת. העולם יכול להשכיח את עצמו, אבל המציאות היא קיימת. אין ביטול לניסים האלה. אין ביטול ליציאת מצרים. מכירים את הסיפור עם הבעל שם טוב? לא, עם רבי נחמן, שבליל שבועות הם היו, הבעל שם טוב, היה שומע את מעמד הר סיני. אתה יודע למה הוא שומע? כי מעמד הר סיני נמצא פה. הוא מעל הטבע. דבר שהוא מעל הטבע, הוא נמצא פה. רק השאלה אם אתה שכחת אותו או לא שכחת אותו. אתה הבעיה. הוא נמצא פה, מעמד הר סיני. יציאת מצרים נמצאת פה. לכן אנחנו כל אל הסדר,
מזכירים יציאת מצרים, מדברים, זוכרים, מזכור יציאת מצרים, ספרים ביציאת מצרים. זה השורש של כל המציאות של כל התורה כולה. כמו שלמדנו שנה שעברה פה, שהתורה לא יכלה להתאפס בעולם בלי יציאת מצרים. יציאת מצרים זה הבסיס, הכלי שממנו התורה יכלה לרדת לעולם בכלל. משה רבנו התגלה אל הקדוש ברוך הוא, התגלה למשה בסנה, שזה היה בהר סיני, ואמר לו, אני מוציא את תוציא את עם ישראל ממצרים למען תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אני לא מוציא את יציאת אתכם מיציאת מצרים בשביל אחרי תלכו להר סיני. אני הר סיני פה, מתן תורה פה, רק אני צריך את יציאת מצרים בשביל שיקבלו את התורה. בלי יציאת מצרים התורה לא יורדת. אז זה אות, אות ומופת, אות ופלא. גדי הרמב״ם אומר, צריכים לספר בניסים והנפלאות, כל אחד לפי דרגתו. אם הוא ילד קטן, צריך לספר לו את הסיפור של היציאה. אבל אם הוא ילד גדול, תראו לשון הרמב״ם שם, אני שם, הסודות גדולים הוא הכניס שם. צריכים לספר על הניסים והנפלאות שנעשו על ידי משה רבנו. כי הניסים האלה הם מה שהם משאירים אותנו בעולם. דעו לכם, מי שרוצה לחיות מעל הטבע קצת, בהרגשה טיפה מעל הטבע, הוא חייב, חייב, חייב לעשות את זה. חייב להכניס אותו לראש. פה כל פה העולם הזה, זה זמן, זה עובר. אבל למציאות הניסים, זה נמצא פה בעולם, רק אתה צריך להיכנס, לזכור את זה. תכניס את זה אליך לבית. תכניס את זה אליך לבית. והזמן, כל הזמן רוצה להשכיח מאיתנו, כל הזמן. תראו כמה שאנחנו יורדים בדורות, תראי היום זה דור, אתה לא יכול לדבר עם הנוער בכלל. פעם אני זוכר, הייתי עושה שיעור בכותל, לפני כמה שנים, 18 שנה בערך, 17 שנה, 16 שנה. היינו ככה מקרבים את עם ישראל, היינו הולכים משם, אני ועוד שתיים, אחד היה מוסר שיעור, שתיים היו מביאים אנשים, אחד היה כותב אותם לשבתות, שבא לכותל, באים. היינו עושים שם עשרות, הנה, היינו עושים שם עשרות, עשרות נשמות. פתאום התחילו אייפונים, אתה יודע, בן אדם יושב מולך, לא שומע אותך בכלל. כל היום עסוק, טיק טוק, עניינים, פאק, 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 מתכתב עם זה, מתכתב עם זה. אמרתי, תשמע, זה לא הולך, אני סגרתי את הבסטה, עזבתי את הכותל. אז השם גלגל שאני אעשה שיעור בכלא 4 לחיילים, ועוד כלא אזרחי גם. שם אין אייפונים, אז אתה עוד יכול לדבר עם מישהו. וככה עשרות עשרות חיילים, ברוך השם, קיבלו שבת, תפילין, שמירת הברית, שמירת העיניים, בצבא, אין כולם, מחכים לשיעור, מחכים! במשך 8 שנים כמעט, כל שבוע, עד הקורונה, הקורונה הלך גם זה. היום ברוך השם יש שידור חי, מוסיוף, כולם באייפון, קופץ להם, מוסיוף, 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 מוסיוף. בורא עולם, קופץ לו, אין אחד היום שלא נחשף לבורא עולם, אין. אבל הדור רואה זה, דור דור ודור שב. אבל בעזרת השם, זה יציאת מצרים שלנו, זה ליל הסדר שלנו, זה הזיכרון שלנו, זה המצווה שהרמב"ן אומר שדברים רבים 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 מאוד, מצוות חשובות מאוד, שאנחנו מכניסים לעצמנו, וככה אנחנו זוכים, זוכים. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שמח ביהודי שהוא מתקרב אליו, שהוא מכיר בו. הייתי בהר המנוחות בערב ראש חודש. כולם עלו להר המנוחות. פקקים, עניינים, כולם באים לקבר להגיד, להגיד זה, אתה הולך, אתה רואה, עלו הזכרה של איזה מישהי, אישה, סבתא, אתה רואה, עלתה האמא, הסבתא עלתה, והאמא והבת, והנכדים והנינים. אתה רואה 4 דורות שאנשים שהם לא שומרי תורה מצוות. 4 דורות, 3 דורות. והקדוש ברוך הוא מחכה לכולם, אחד אחד.
קרב את זה פתאום, קרב את ההוא פתאום, קרב את זה פתאום. ארבע דורות בן אדם יכול להיות והילדים שלו עוד לא חזרו בתשובה. ארבע דורות. ועל זה אנחנו צריכים לבקש ולהתפלל. בניסן ניגלנו ובניסן עתידים ניגאל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. Thank you.